שלום חברים, בסרטון הזה אחשוף בפניכם על קצה המזלג מהסודות של חותמי המלך שלמה. העוצמה של חותמי המלך שלמה היא גדולה מאוד. הם מעבירים תדרים ממוקדים ומדויקים מהמציאות הרוחנית אל המציאות הפיזית של חיינו. יש להם פוטנציאל לעזור לאדם בכל תחומי החיים, החל מפרנסה, בריאות, זוגיות, הגנה ועד השגת כבוד ויוקרה והגשמה אישית. החותמים נמצאים בשימוש נרחב בתרבויות שונות מאז ימי הביניים ומשובצים בקמעות למטרות שונות. חותמי המלך שלמה בנויים מסרטוטים מיסטיים וכוללים פסוקים מהתנ"ך ושמות קודש. אפשר לייחס אותם למערכת שלמה של הנדסה רוחנית שפותחה על ידי החכם באדם, המלך שלמה, כדי לעזור לנו להגשים את עצמנו בעולם בכל רובדי הקיום שלנו. לכל אחד מ-44 חותמים המוכרים לנו כיום יש מטרה ספציפית וכוחות מיוחדים. את דרך פעולתם של החותמים ניתן לפרש בשתי רמות. ברמה הארצית, היומיומית, הפרקטית, הם מיועדים לשינוי מציאות, השפעה על מתנגדים ואויבים, ניקוי אנרגיות מזיקות, משיכת שפע, העצמת הכוח האישי, ריפוי ועוד. וברמה הרוחנית, כל חותם מסוגל ליצור שינויים פנימיים בשדה האנרגיה שלנו, ולהשפיע על המציאות הגשמית, לעזור לנו להתפתח מבחינה רוחנית ולהרחיב את המודעות. החותמים הם יישומיים והם ימלאו את יעודם בכל דרך שתבחרו. בואו נתמקד בחותם מספר 28, החותם השלישי של סאטון. החותם מכיל 4 שמות של מלאכים: אסליאל, אנצחיה, ארוכיה ואנחיאל, וממש לא מומלץ להגות את השמות האלה בכל רם. המטרה הגשמית של החותם היא, הוא מגן בפני רוחות רעות ומזימות שנרקמות נגדך על ידי אחרים. החותם מגן מפני כללה, כישוף, עין הרע, מזימות, עלילות שקר, וכל פגע שאנשים אחרים ינסו להטיל בך. החותם יעזור לנו במצבים שבהם מדברים עלינו לשון הרע, עושים לנו שיימינג, מלבינים את פנינו בציבור, ולמעשה מראים לנו את האמת הלא נעימה על עצמנו. וברמה הרוחנית, החותם מאפשר לנו לעשות תיקון. ואיך זה נעשה? כל אחד מאיתנו הגיע לעולם מאות ואלפי פעמים, ולאורך כל מסכת הגלגולים שלנו הזדמן לנו לא אחת לבצע פעולות שליליות שפגעו באחרים וגרמו סבל. כמעט שלא קיים אדם בעולם שלא ביצע עוונות בחיים הקודמים שלו. כל המעשים השליליים יצרו כלים תודעתיים שאותם יש כורח להתמיר, כדי שהאדם יתקדם בדרך הרוחנית שלו ואור הבורא יוכל להתממש בכלים שלו. אחת מהדרכים להתמיר את הכלים היא לאתגר את האדם. אל חייו מזומנים מצבים שבהם יעליבו, ישמיצו ויקללו אותו, או יעלילו עליו דברים. לא כעונש, אלא כדי לתת לו הזדמנות להתמודד עם הצדדים הפחות נאורים שלו, שנחשפים בציבור. התגובה של האדם למצבים האלה יכולה ליצור תיקון או קלקול גדול יותר. אם מקבל האדם בהבנה ובסלחנות את התהליך הזה ולא ינסה להכחיש את התכונות השליליות שלו, הוא למעשה מבצע תיקון, והדינים שאמורים לדחות עליו כתוצאה מהמעשים הרעים שלו בעבר יומתקו. אפשר לומר שלסבל שנגרם לאדם כתוצאה מלשון הרע והשמצות, יש פוטנציאל לטהר את הכלי התודעתי שלו. ביחד עם זאת,
אתם יכולים לבחור להפעיל את החותם לצרכי נקם ולחיסול המתנגדים שלכם. הוא אכן מסוגל לסתום את פיהם של האנשים שמשמיצים אתכם. אבל סתימת הפיות לא תפתור את הבעיה לעומק. אם לא תוקן משהו בקרמה שלכם, המקרים המבישים האלה יחזרו שוב ושוב בחייכם. אם תפעילו את החותם מתוך כוונה לצמוח ולהתעלות, הוא יאפשר לכם לחפר על שגיאות העבר ולהמתיק את הדין עם פחות איסורים. חותם מספר 28 יעזור לכם ליישב עניינים לא פתורים מגלגולים קודמים ועד גלגולים עתידיים. האם נשיאת החותם בלבד יכולה ליצור איזשהו שינוי? לא מספיק לענות תכשיטים שעליהם מוטבעים חותמים או להעתיק אותם על נייר ולשאת איתנו. את החותמים צריך ללמוד להפעיל בדרך הנכונה כדי שישפיעו על שדה האנרגיה שלנו. כדי להטמיע בתוכנו את האנרגיה של החותם, אנחנו צריכים להדהד בתדר רוחני גבוה. לצורך זה קיימת שיטה בדוקה שבעזרתה אפשר להפעיל את החותם ולקרקע את התדר שלו בתודעה שלנו. את הנושא המרתק של חותמי המלך שלמה תוכלו ללמוד בקרוב בסדנאות שאני מעבירה בזום במכון ללימודי רוחניות. אז אני ממליצה שתעקבו אחרי העדכונים. תודה שהייתם איתי וניפגש בפעם הבאה.